ערב טוב, ברוכים הבאים לקונצרט המסיים את השנה של הסדנה למוזיקה עכשווית. בקונצרט הזה אנחנו נשמע שוב כמו בשבוע שעבר בעיקר יצירות של סטודנטים שלנו לקומפוזיציה, אבל נפתח ביצירה של מלחין שנפטר השנה והיה גם מורה באקדמיה הזאת, אפילו גם מורה שלי בשנה א' כשהייתי לקומפוזיציה, ושמו סרג'ו נטרה, מלחין יליד רומניה, שהגיע לארץ בשנות ה-60, הוא בגיל מאוד צעיר כבר הצליח ברומניה, היה זכה בפרסים לאומיים שם, וכשהגיע לארץ מנדי רודן שהיה מנצח גם ממוצא רומני מאוד פעיל ומאוד חשוב ומשפיע, הוא דאג שיצירותיו של נטרה יוקרו בארץ ושיוזמנו ממנו יצירות. כפי שאתם רואים הוא חי עד גיל מופלג, ולפני שנתיים, שלוש, ארבע, אני כבר לא זוכר, ביצענו יצירה שלו והוא בא לכאן לשמוע. נשמע היום גרסה לקרן ונבל של יצירה שבמקור נכתבה לטרומבון ונבל, קירות עתיקים, יצירה שהעיבוד שלה הוא מ-2008, במקור נכתבה בשנת 90, ונשמע דניאל יפה ונועה גבאי, בבקשה. Thank you.
Thank you.
גם היום אנחנו משודרים בשידור חי, ואני מודה קודם כל על כל העבודה הטכנית לרפי אשל שמלווה אותנו בכל הקונצרטים, וגם למוטי פרלמן שמפיק את השידור הזה על כל צדדיו. שמענו כרגע יצירה של סרג'ו נטרה שנפטר השנה, ומעכשיו נשמע רק יצירות של סטודנטים שלנו. בחלק הראשון נשמע עוד יצירות של תומר רוזן, ליל כהן ויהוד הר שעשוע. שתי יצירות, כפי שאתם רואים, יש לכם גם את הטקסט, מבוססות הן בעצם ווקליות. השיר של תומר רוזן לקוח ממחזור שירים, שנשמע אחד מהשירים שבו, שירים של E.E. Cummings, משורר אמריקאי חשוב במאה ה-20, שכתב הכל באותיות קטנות, בלי capital letters. ויהוד הר שעשוע בחר טקסט גם של משורר אמריקאי קורמק מקארתי. אז שתהיה לכם האזנה הרבה. אני רק אספר שליל כהן סיפר לי שיצירתו זכתה אפילו באיזשהו פרס בלוקסמבורג, יצירתו שנשמע עכשיו, אז שיהיה לו ברכות. Of some dream.
הצלחנו, כי אוכל קפה. שומע? איפה אתה?
אוקיי, אנחנו חוזרים לחלק השני, אנחנו גם ממשיכים את הקונצרט וגם אנחנו בשידור חי, אז אני רוצה כמקובל בתחילת החלק השני לתת קודם כל תודות למורים שמדריכים את הסטודנטים, אבל אולי פעם אחת אפשר גם להגיד תודה לכל הסטודנטים של הסדנה, שהם נגנים מצוינים, ושהם עובדים קשה במשך סמסטר או שניים, להעלות יצירות שלפעמים הם מעבר לתחום שבו הם מתמחים מכל מיני אספקטים מוזיקליים, ואנחנו מאוד שמחים שיש את השיתוף פעולה הזה, בין סטודנטים לנגינה ברמה גבוהה, לבין סטודנטים לקומפוזיציה, וסטודנטים לניצוח, וכולם משותפים למטרה טובה. אני רוצה להודות לכל המדריכים בסדנה, לדוקטור עופרה יצחקי, לישראל שרון, לאליאב קול, אולי גם דוקטור אליאב קול, וגם למורים לקומפוזיציה שמדריכים את הסטודנטים לאורך כל השנה. יוסף ברדנשווילי, יאיר קלרטג, הדס פארי ודן יוהס. נשמע שלוש יצירות להרכבים מגוונים, פחות או יותר, או יותר או יותר, אפשר לומר, בחצי השני. נתחיל מיצירתו של יונתן זיו, שהוא תלמיד תואר שני, פרח לילה. לאחר מכן, ואני גם מזמין את המלחינים, מי שהוא מהם רוצה להגיד משהו, הוא יכול לומר. אחר כך נשמע יצירה לטרומבון והרכב קולי של ענבר שרת, ולבסוף יצירה רב תחומית, אפשר לומר, כפי שתראו, של אמיר ויצמן, שאת שמה המלא אתם יכולים לקרוא, זה ייקח הרבה זמן לומר את זה, אבל הכל כתוב. אז האזנה הרבה ולהתראות בשנים הבאות.
Thank you.
סליחה, אני רק צריך לעשות בדיקה טכנית.
what will be. What will the what will be? What will the you
אני דג נלוז, אני דג נלוז. אני דג נלוז, אני דג נלוז.